שלום, שי חי מתמודד מול טילטין. מאוד פחדתי משי חי. הבן אדם אלוף יפן. הרי הוא עושה תנועה, הוא יכול לגמור בן אדם. עכשיו אני שם אותי להתמודד מולו. מה אני בלג? נהג טקסי. מה אני קשור לזה? הלאה, טיל, טיל, חבר'ה, טיל, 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 יאללה, קדימה, חוץ עליו, איתי, חוץ, קח רגליים, חוץ עליו, טיל קטן עליך, אבא. טיל, טיל, כפו, הברכיים שלו ליטרלי רועדות, פשוט. תן לו מכה, תן לו, תן לו, תן לו. מבחין אותי להתחרות משה אחד, אבל אדם התפרנס מזה. מועמדות הלחימה, מי איך לעמוד, איך לתת. וואי, וואי, לא טוב, לא טוב. אני קם בבוקר, אדוני, לאן אתה צריך? איזה גוף סנטר? חשבונית, קפלה, מונה, נגמר. זאת העבודה, אני מתפרנס מזה. שי, תוריד אותו. בדיוק. הרגל, בואו. בואו, בואו. תפרק אותו, בואו. שי, פרק אותו. אתה יודע, זה כמו שאבא נלחם מול הילד שלו. אתה יודע, טיל טיל כזה קטן, חמוד, ו... שי חי לא פרייר, פייטר. התקלטת לי בפנים קטנות. פעם, פעמיים, שלוש, ארבע, תורבה לי הקופסה במוח. השיגעון שנכנסתי, זרקתי תמות, ואמרתי זהו. נזכרתי בשמשון. מה אמר שמשון? תמות נפשי עם פלישתים. בא, מעיף אותי מהקורה איתו ביחד, ושתינו עפים. חולה נפש הגמד הזה. שוב הלב הטוב שלי הכשיל אותי. אם אני יודע שזה היחס שאני אקבל בגלל שאני לא רוצה להרביץ לבן אדם, הייתי מעיף אותו מזמן כבר. המטרה לנצח עם המות, בואו לא נשכח את זה. נכון? נכון. יפה. נצח חושי אחרי חבר'ה. כל הכבוד. 3-2 לקבוצה הצהובה. הקבוצה הצהובה מנצחת, חבר'ה. היחידה נחה אוהבת.